אני מפחד להעביר אשראי לסימילק של הילדה. המקרר ריק. תספר כמה פיצויים קיבלת, הנה האוצר מולך. לא קיבלתי. אבל יש להם בעיות טכנולוגיות. לא קיבלתי שקל. שאלתם אם יש מילואימניק, שאלתם מילואימניק שלא קיבל, הנה מילואימניק שיצא. מכבד, לא. שלום לכולם, קוראים לי ליאור מושייב, אני מנהל עסק עם המשפחה בבאר שבע, יש לנו סופר, יש לנו בתי הערכה, גם אני וגם אחי קרביים, שתינו גויסנו ביום הארור, בשביעי לעשירי, אני גויסתי לפלחן גולני, אח שלי הוא גולנצ'יק, אחי בצפון, חוטף טילים על הראש, אני נלחמתי עד לפני כמה ימים בסג'איה, אני גם חוזר לשם כנראה, לאזור. אנחנו קרסנו, אנחנו באמת לא חשבנו פעמיים, קפצנו ביום הראשון, עזבנו את המשפחות, את הילדים, עזבנו את העסק, נטשנו אותו פשוט וקפצנו לעזה, אני לעזה, אחי לצפון, בלי לחשוב פעמיים, בחירוף נפש. ועכשיו אני רואה שמתי שאני צריך ואנחנו באמת בבעיה, העסק קרס, לא היה מי שינהל אותו, לקחנו עובדים זוטרים שפשוט ניסו איכשהו משהו, גנבו אותנו, שדדו אותנו, העסק פשוט קרס. המצב שלנו קטסטרופה, כל פעם שאני יוצא אני לא יודע איך אני אסיים את היום שלי. יש עוד מישהו שהמקרר שלו ריק? יש עוד מישהו שלא קיבל פה משכורת? מישהו מכם לא קיבל משכורת? תודה רבה.